ודור. ימים על ימי מלך תוסיף שנותיו כמו דור ודור. ימים על ימי מלך תוסיף שנותיו כמו דור ודור. ימים על ימי מלך תוסיף שנותיו כמו דור ודור. ימים על ימי מלך תוסיף שנותיו כמו דור ודור. ימים על ימי מלך תוסיף שנותיו כמו דור ודור. טוב, ברשות הקהל הנרבץ והיקר, אני רוצה לקדם בברכת ברוכים כל הנמצאים, כל אלה שפעילים פה, להאיר אורה של תורה במקום המתחדש פה. לפני כמה שנים אני הייתי פה במקום הזה. אני נוהג כשאני בא למקום חדש שלא הייתי לברך בשם המלכות ברוך מציב גבול למנע. עכשיו כשאני באתי פה ראיתי פה שהתוספת של המשני מרובה עליי גם, מבחינה כמותית. אז יש לי ספק האם, הרי קשה לומר שזה הכל זה בטל אליי. אז אני אברך בלי שם ומלכות, כי אתם יודעים ששיטת הרווק היא שהברכות שמוזכרות בסוף פרק שי, מסכת ברכות, הן בלי שם ומלכות. למרות שחז"ל אמרו שכל ברכה שאין בה שם ומלכות היא לא ברכה, זה ברכות הנני, ברכת המצוות, אבל ברכות ההודעה והשבר זה לא ככה. אז אני אגיד בלי שם ומלכות, ברוך אתה מציב גבול אלמנה. אמן. וברוך השם שאתם, הגרעין התורני, אתם בבחינת הלב והמוח של המקום הקדוש הזה. צריך להתפתח, אבל צריך שיהיה בסיס בריא ואיתן. אתם עם הגרעין התורני זה כמו גרעין שנוזרים באיש מקום, אחר מכן הוא משלח את בערותיו. אתם מקרינים את הקדושה ואת הזכות של ישיבת ארץ ישראל מתוך אוהלה של תורה לעצמכם וכל אלה שבאים איתכם בקשר. לכן יש בזה חשיבות גדולה מה שאתם קובעים מועדים לתורה פה, או אתם כינוסים של תורה. בזכות זה אין לי ספק שהמקום הזה יתפתח, ישגשג ויתאחד על בסיס של קדושה וטהרה כפי שראוי ליישוב בארץ ישראל. אם כן תראו רבותיי, אני דיברתי וחושב שאנחנו נדבר היום על נושא של מצווה של יישוב ארץ ישראל, לא רק בגלל עצם חיובה של מצווה, גם בגלל האקטואליה החשובה שיש להשלכות האלה. אנשים מקפידים בענייני כשרות, בענייני בפסח מקפידים לא לשתות מי כנרת, אולי מישהו בן אדם נשפך לו שם קצת בירה, או קיצור מחמירים מאוד. ומה עם מצוות יישוב בארץ ישראל? אנחנו נראה את גודל חשיבותה של המצווה. תראו, נשאל את עצמנו, האם בתורתנו הקדושה ישנה התייחסות היכן הוא מקום מגוריו הקבוע של אדם? בשולחן ערוך אין התייחסות לדבר הזה. בשולחן ערוך, תקופת הגולה. יש בשולחן ערוך סימנים שמדברים גם כשאדם מתפשט, גם כשאדם מתלבש, ימין, שמאל, כשהוא ישן, צפון, דרום, מזרח, מערב, ימין. קיצור, יש הדרכות תורניות על כל צד ושל איך אדם צריך להתנהג בתור יהודי שומר תורה מזה. איך ייתכן שלא תהיה התייחסות היכן מקום מגוריו של אדם, איפה צריך לגור. כן, הרמב"ן בהשגותיו בספר המצוות, כמו שהרב"ט הסיק על יד החזקה, ככה הרמב"ן הסיק על ספר המצוות. מה ללמוד בתור מצווה ומה לא ללמוד בתור מצווה. דרך אגב, גם אם ישנה מצווה שהרמב"ם לא מונה, אין זאת אומרת שהוא לא סובר את זה. יכול להיות שזה לא עומד בקריטריונים שהוא יצק מה נתפס למונה, או שלא נמנה בגלל סיבה אחרת, אבל שצריכים לעשות את הדבר הזה, על זה הרמב"ם לא חולק. למה אני מדגיש את זה? עוד מעט נראה מה יש שיטת הרמב"ם. הרמב"ם לא מביא את זה, אז יש כאלה שרוצים להסתמך על הרמב"ם, לכן הוא יכול להישאר במנהטן שם, איפה שהאינדיאנים שם. הם אומרים שזה שלהם. אני טוען שאנחנו צריכים לגדול בזכות השיבה ולומר שהיאנקיס צריכים להחזיר את השטח הזה לאינדיאנים. אינדיאנים זה אלה שהולכים את הפלושים עם נוצה כזאת למעלה. וזה
שייך להם, צריכים להעניק להם, זה בדיוק אותה כמובן, להעניק להם את זכות השיבה. אנחנו עוד מעט נראה את מישל מוזמן להסביר גם את הדבר. כן, הרמב"ן במצוות עשה ד' הוא אומר שהרמב"ם כאילו הוא שכח למנות מצוות עשה של ישיבת ארץ ישראל. הוא מסתמך על הפסוק שכתוב פרשת מסעי, ירישתם אותה, ישבתם בה, כי לכם נתתי בארץ להרשת אותה. אז רש"י באמת זה וירישתם אותה, אם תרשו, תשבו. זה הבטחה כזאת, אבל זה לא חיוב מצוותי. הרמב"ן אומר לו, וירישתם אותה, יש מצוות עשה של ירושה, ויש מצוות עשה של ישיבה. כלומר, שלא נחשוב שבזמן יהושע בן נון היה מצווה ללכת לכבוש את הארץ. אם הם כבשו, ואחרי זה ירצו כל השבטים ללכת להתיישב בעיראק, או באיראן, שם זה הסבא, הזקן, הלבן, עם הזקן הארוך, הוא היה גר שם, אז אולי הם ילכו לשם. אז יש מצוות הזה, וירישתם אותה וישבתם בה. אז המצווה היא לשבת בארץ הזאת, ולגור בה, והמצווה היא גם, אנחנו מדברים, הרמב"ן כותב שהמצווה היא גם בתקופת הגלות, שבה לא נחשוב, רק אם יש ריבונות של עם ישראל על מרחבי ארצנו, רק אז יש מצווה לגור. אומר הרמב"ן לא, זה גם בתקופת, זה לא מצווה בשלמותה, אבל ברור, ככה הוא מתקרב. עכשיו, מה זה כולל? כשאנחנו נפרט את זה לפריטים, זה כולל הדיור בארץ, זה כולל מי שנמצא בחוץ לארץ, שיש חיוב שהוא יעלה, וזה כנראה שכולל גם שאין לצאת מארץ ישראל בחוץ לארץ, אלא לדברים מסוימים. עכשיו תראו, אז אם נשאל את עצמנו, היכן מקום מגוריו של אדם? לפי הרמב"ן זה חד משמעית. מקום מגוריו של אדם זה בארץ ישראל. עכשיו תשאלו, מהם הגבולות? לא ניכנס כרגע לבעיה היכן הם בדיוק הגבולות של ארץ ישראל. זה אחד הדברים הלא ברורים. הם כיבוש עולי מצרים, והם כיבוש עולי בוורסיה קצת פחות. יש את כיבוש עולי מצרים, למשל עבר ירדן. זה לפי כל השיטות, עבר ירדן היא לא נתקדשה בימי עזרא, לכן לכל השיטות, אפילו אלה שסוברים שהמצוות בארץ בזמננו הם מדורייתא, בעבר ירדן זה לא יהיה מדורייתא. כן, זה לא נתקדש בכלל בקדושת עזרא. למשל, שמקום המגורים של אדם צריך להיות בארץ ישראל, ומה שהמשנה אומרת בסוף מסכת כתובות, הכל מרים לארץ ישראל ואין הכל מסעים. אם זוג גג בניו יורק, הוא רוצה לעלות והיא לא רוצה, כופים אותה. ואם לא תרצה, תצא שלא בכתובה. ולהפך, אם האישה רוצה לעלות, והוא עדיין יש לו ביזנס שם, הוא לא מספיק מחר את המשחקים שם, כופים אותו על גט. איפה שמענו דבר כזה שאחד מבני הזוג רוצה לקיים מצווה, כופים את צד השני. אצלנו ביהדות, רבותיי, מה לא עושים כדי להטיל שלום בין איש לאשתו? יש מסכת כתובות, מי שאמר, כופים וקרקע, ושם מרדכי דאג באמת. אם אישה התחתנה עם בחור, הוא היה שומר תורה ומצוות, לאחר מכן הוא המיר את דתו, האם זו עילה לכפייה או לא, הוא מסתפק בזה נקרא עילה לכפייה. כל זמן שהוא לא פוגע באותם הדברים הבסיסיים שבעניין המשפחה מושתת בזה, אם זה עניין טהרת המשפחה, כשרות, נדרים, שזה גורם למיתת בנים, אז זה לא עילה, ופה היא רוצה לעלות והוא לא רוצה לעלות, כופים אותו על גט. בדין סמכות שלטונית משתמש בזה, למה דווקא פה? אז הרמב"ן באמת הוא פירושו לתורה, אם הסתכלתם, מה שרמושה רשם לכם את המקורות שם בפרשת מעשה, הוא אומר שהדין הזה שהכל מלאים לארץ ישראל, זה בגלל המצווה הזאת. למה המצווה הזאת יש לה עדיפות? היא זוג שהתחתן, והוא והיא היו שומרי תורה ומצוות. לאחר מכן, הרחוב אמר לאישה, מה, את מדליקה נרות? נו, בליל שבת אנחנו מכבים את האורות, ואנחנו מדליקים את המכשיר הזה שמקרין הקרנות רדיואקטיביות, הורס את הנפש, הורס את הגוף, ושם בחושך, משהו באור, או הוא נעשה בן אדם נאור ומתקדם, והוא לא רוצה לשמור שבת.
כל זמן שהוא לא פגיע בשתי הדברים האלה, זה לא עילה לכפייה על גט. לעניות דתי נראה שהסיבה היא כזאת. כל איש ואישה שעולים לארץ, הם מחזקים את המערך הכלי של כנסת ישראל. רוב הנתחתנים אליהם, הם גרים בניו יורק. זה בעיה של קיום תא משפחתי שם. אם היא עולה ארצה, אז לא שהיא מקיימת את המצווה. היא מחזקת את המערך של כלל ישראל. כמו שעוד מעט נראה, כשעם ישראל בארץ, הם נקראים בשם עם. כשהם מחוץ לארץ, אפילו מישהו שם 1,000,000 או 10 מיליון, אין להם גדר של עם ישראל. יש להם גדר של יחידים אישיים אינדיבידואליים, אבל לא מושג של העם. ומחצית העם זה נשים. איך כתב בפרשה שלנו? כל תאמר לבית יעקב, מחצית העם הם נשים. היו צריכים גם לדבר עם אנשים שיקבלו את התורה, אם הם לא היו רוצות, אז אי אפשר היה. כל אישה שעולה, היא מחזקת את כלל ישראל. חז"ל עשו שיקלול. אם עומדת בפנינו הדילמה להמשך קיומו של הבית הפרטי או חיזוקו של בית ישראל, אז הצד הכללי הוא גובר. מעין דבר כזה יש בתלמוד, מי שלמד מסכת מועד קטן. אם אדם לא עלינו הוא באבילות. לפני אחרי זה בא רגל, אומרת המשנה, הגמרא, שבא עשה של שמחת הרגל, שזה עשה דרבים, ודוחה את הזה. זה כמו שיש להפך. נגיד, אם אדם הוא חתם, ובאמצע, בתוך 7 הימים, בא אחת מהצומות. האם החתן והכלה, וגם זה כמו רגל, יצומו או לא יצומו? אין לזה התייחסות בגמרא, אבל הרדפה, בסוף מסכת תענית, הוא אומר, כמו שבערב אחר, בא מצוות הזה של רבי ודוחה של יוחי, אז גם פה להפך. בא אבילות רבים, ודוחה את השמחה של היוחי, שגם חתם וכלה, יצומו, נגיד, אדם מתחתן יומיים לפני י"ז בתמוז. אז החתן וכלה יצומו ב7 ימי. אז גם פה, למה המצווה הזאת עדיפה? מכיוון שזה נוגע לקיומה של האומה, וזה כלל ישראל. לכן זה דוחה את הדבר. עכשיו, מה שמותר לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ, הרמב"ם בהלכות מלכים מונה 4 דברים. ללמוד תורה, לשא אישה, אבל בתנאי שאם האישה הזאת היא מוכנה אחרי זה לעלות ארצה, אבל אם תגיד היא מוכנה להינשא לו, בתנאי שהוא יעזוב את הארץ והם יחיו במנהטן שם עם האינדיאנים, אז צריך לוותר עליה. אתם מבינים עד כך? או אם הוא יצואן או יבואן לצורך החזרת מדינה, או אם הוא קיבל איזושהי ירושה שם, אבל סתם ללכת לראות את מדבר נבדה, או מפלי ניאגרה, באמצע המשחקים של הלייסים שבועטים בכדור, ברור שלצורך זה אסור לצאת חוץ לארץ. השאלה אם תשאלו, האם מותר לנסוע להשתתף על קברי צדיקים? תראו, יש באמת בשדה חמד, הוא רוצה לומר שיש בזה מעין מצווה, זה מותר לצאת חוץ לארץ. המרן הרב זצ"ל, במשפט כהן, שאלו אותו על זה, הוא אומר שיש עניין בהשתתפות על קברי צדיקים. אבל כשזה בא בהתנגשות עם אמר חז"ל, שאסור לצאת מארץ לחוץ לארץ, מי אומר שאסור לזה נדחה? עכשיו שיש עניין, אנחנו יכולים להיקלט, קלט האדם משתתח קברי אבות, זה עוד ממשיך מרן הרב זצ"ל, אדם שרוצה לשתף קברי צדיקים, אין לו מספיק קברי צדיקים בארץ. יש גדולי התנאים, במירון, יש אבות האומה לעיר האבות, צריכים דווקא לנסוע לשם, אז הוא מסתייג אפילו כדי להשתטח על קברי צדיקים. שומעים? יש אחד, הוא לא היה לו כסף לנסוע לראש השנה לשם, אבל הוא מוכרח להתפלל בראש השנה בקברי צדיקים. אם הוא לא מתפלל בזה, אין לו כבוד בשבילה. הוא לקח את הפטל שלו, עזב את האישה ואת הילדים ונסע למירון. יש שם כמו חורני, העיקר להתפלל קברי צדיקים. כשהם באים לשם, הם כותבים פתק ושמים על הציון של הקבר. חסיד אחר שבא איתו, הוא היה סקרן, מה החסיד הזה מבקש מרבי שמעון? הוא פותח בפתק כתוב שהוא מבקש מרבי שמעון שימליץ עבורו את רב נחמן. טוב, לא שיש לשאול שאלות, זה
דברים כאלה. אבל אנחנו צריכים לדעת שלחוץ לארץ, עכשיו, התוספות בי' ג' בעבודה זרה, מביאים מחלוקת בינם ובין השלטון. התוספות אומרים שרק המצוות שהוזכרו בתלמוד, ללמוד תורה ולישא אישה, שאר מצוות לא. כאילו, השלטון רוצה לומר שהגמרא נוקטת דוגמה, בודים לכל דבר מצווה. היום נוהגים לפסוק כמו שיטה השלטון, שלכל מצווה נוהגים לצאת חוץ לארץ. אדם נוסע לחוץ לארץ, ללמד תורה, ישלחו, לאו דווקא הדברים. הנה זה מה שנוגע למצוות יישוב, שהמצווה היא לגור בארץ. הרב, דווקא לדבר שהוא מצווה או גם לדבר שיש בו עניין? לא, צריכים להלביש לזה גדר של מצווה. נסיעה לפולין, נסיעה לפולין. או, נסיעה לפולין. אבל ישלגור לנו שם צורך, הוא לראות פני חברו. נסיעות לפולין, הרב עשו מזה היום. רק 4 דברים, הרמב"ם. והתוספות אומר רק 2 דברים. השאילתות אומר גם, הרחיבו את זה גם פה. אם הוא נוסע להביא עולים, או להרבה תורה ומתאים עכשיו, ביחס לפולין, לדעתי כל הגישה היא בטעות יסוד. לשמה הם נוסעים לפולין? עושים פולחן מזה, במוסדות חינוך, באולפנות, שייסעו לפולין. מה הם צריכים לעשות? לראות את עוצמת הרשות של המון? היום יש מספיק סרטונים, יש מספיק ספרים, יש אנשים ששרדו מהתופת הזאת, בשביל זה לא צריכים לצאת לחוץ לה. א', ב', אני גם לא מאמין מה שהם אומרים שזה תועלת אפקט חינוכי. רבותיי, דבר שזה לא נובע מתוך מודעות, מתוך רגש, זה מחזיק ממד מהיום למחר. כמו שלג שנמס מחר. אלו שנוסעו לפולין, והראו, אחרי זה בערך לא הלכו לבילויים, זה סדרה אחרת כדי לצאת לארץ לחוצה. לדעתי, צריכים, אצלנו ידוע הלכה, וידוע שעשיו, שונא לידו. אז אנחנו צריכים לראות את המחנה, ואם אומרים לו והוא ראה את זה, הוא לא מספיק. לא זה. הרי רשב"י אומר את זה. כתוב וישקהו, שננקשו יעקב ועשיו, יש נקודה וישקהו. אז רשב"י אומר, ההלכה היא בידוע שעשיו שונא ליעקב. הייתה לו רגע של התעלות, ואז הוא נשק אותו בכל ליבו. אבל ככה בדרך כלל ידוע שהשנאה ארצית. ברור, בקיצור, כל הניסיונות לטשטש את זה, כולם שווים, בקיצור, זה דברי הבל ושטויות. לדעתי, לא לצאת לחוץ לארץ בדבר כזה. רק אותם, מי שרוצה באמת להדר, אז שיקפיד כמו הרמב"ם, רק אם זה נכנס לקטגוריה. אפשר לסמוך גם על שיטת השלטון, לא מצווה אחרת, אבל מי שרוצה, מעריך, מה זה נקרא חסיד? הבעל מסילת ישרים בפרק י"ט כותב שחסיד זה נקרא מי שמקפיד לצאת ידי כל השיטות, לא שהוא מוצא לו איזושהי שיטה לנהוג אחריהם. אתם שומעים? יש כאלה שמתפללים מנחה תמיד אחרי השקיעות. לא משנה, קיץ חורף, נו, בחורף השקיע לפני 5, אבל בקיץ אין לו 5 דקות, הוא סומך על שיטת רבינו תם. זה נכון שרבינו תם סובר ככה, אבל הרמב"ם לא סובר ככה, מרן המחבר לא סובר ככה, המשנה ברורה לא סובר ככה. המשנה ברורה אומר שעדיף לו אדם להתפלל ביחידות לפני השקיעה, מאשר במניין אחרי השקיעה. אז זה נקרא חסיד. אז יש דעות, אבל מי שרוצה חסיד אמיתי, הוא לא יצא לחוץ לארץ. אתה יודע, על הרב חרל"פ דומה שהיה כתוב על קברו, שהוא אף פעם לא יצא לחוץ לארץ. זה אנשים גדולים. יש כאלה שאפילו החמירו לעצמם לא לצאת מכיבוש עולי מצרים לכיבוש עולי בבל. אל תיקח. זה נקרא חסיד אמיתי. אבל לא למצוא היתרים לצאת לתשומת בייחוד אירופה הארורה והעקובה מדי. תחת מסע של מצווה. יש מספיק מצווה שילמד מה זה חישוב. אישה תרצה, אז הוא לא יצטרך לנסוע לתרומת ערב ימים, ועוצמת הרשות של הגוי, אנחנו רואים את זה גם במציאות היום. אתם יודעים, היה לפני כמה זמן, ועדת האום למדע, קוראים לזה, אונסקו. הם אמרו שעם ישראל אין לו שום קשר להר הבית, וזה מדעי, מי יעיז לחלוק על אנשים מדע, נורא. זה קדוש, היה חותמת מדעי. זה השנאה מעברת את עיני שיחם לגמרי. אז אנחנו צריכים
להכיר את עוצמת הרשות שלנו. טוב, אם זה מה שנוגע ביחס לאי יציאה לארץ עכשיו. אם המצווה הזאת כרוכה בסיכון, כל מצווה שהיא כרוכה בסיכון, מה הדרכתה של תורתנו הקדושה? הרי יש לנו כלל, ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. זה כתוב פרשת אמור. מזה הגמרא מסכת יומא דורשת אומר שמואל, וחי בהם ולא שימות בהם. מפה הוא למד שפיקוח נפש של אדם מישראל דוחה שבת ודוחה יום הכיפורים. אם הרופא אומר שאסור לך לצום, אז חייב לאכול או לשתות, אז אין הפשט הוא שמותר לו. אם הוא יזלזל בעצמו, נמצא שהוא מזלזל בפיקוח נפש. זה לא נקרא חסיד, זה נקרא חסיד שוטה, דבר כזה. אסור להחמיא על עצמו, או כל הצלה בשבת. אם צריכים לעשות לו משהו להציל אותו, חייבים לעשות, זה לא שמותר. או שיש חיוב כרגע, או שאסור, או שיש חיוב דבר כזה. חייבים לעשות. אם כן, מצווה, מצוות יישוב ארץ היא כרוכה בסיכון. האם היא נדחית או לא נדחית? אתם זוכרים לפני כמה שנים שהייתה הצגה שקראו אותה בשם אוסלו. שמעתם דבר? אתם צעירים, עוד לא נולדתם שם, אבל המבוגרים, שמעתם, כולם יודעים את ההצגה הזאת? והיו שם גם רבייס שאמרו שבשביל זה פיקוח נפש. כלומר, אם אנחנו נתעקש להחזיר בכל מרחבי ארצנו, אז יהיה מלחמה. אם אנחנו נסגיר להם את השטח, יבוא שלום פסטורלי. כמו שאתם יודעים שיש שלום פסטורלי עד עצם היום הזה. אז הם אמרו שזה פיקוח נפש. מה הייתה הטעות פה? הטעות היא פשוט, אנחנו אומרים, זה נקרא טועה בדבר משנה, זה לא סתם טועה בשיקול הדעת. תראו, זה נכון שכל קיומה של כל מצווה שכרוכה בסיכון, אז הפיקוח נפש של אדם הזה דוחה את המצווה. אם זה שבת, אם זה או מצווה אחרת. מלחמה. הרמב"ם פה כותב שנוגע לארץ ישראל, לא רק עצם הישיבה זה מצווה. יש חיוב, נסתווינו בכיבוש בכל הדורות. אלא לפני 100 שנה לא היה לנו כוח, לא הייתה לנו אפשרות. היינו סחובים בגולה. היום שהשגחה אלוקית נותנת לנו, אנחנו חייבים לבוש, ומכל אם הארץ כבר בידינו, אסור לנו לפי תורתנו הקדושה להסגיר חבל ארץ לשלטון של מישהו אחר, אפילו אם הגוי מאמין במלחמה. במלחמה אומר אחינו, מצוות תרת או מצוות תכ"ה, לכן מרן הרב זצ"ל במשפט כהן קמ"ג וקמ"ד, הדין הזה שזה חי בהם, זה מדובר על איש יחיד פרטי. אבל הנהגת הכלל לענייני מלחמות זה שונה. במלחמה לכתחילה הרי נכנסים לסיכון. בהנהגת ציבור בכלל. הרי הרמב"ם גם כותב שמלך ישראל מותר לו להוציא את המלחמה, את העם למלחמה גם למלחמת רשות. הרי אני מניח שכולכם למדתם מסכת ברכות, דף ד', שחכמי ישראל באו אל דוד המלך ואמרו, עמך ישראל זקוקים לפרנסה. אז שואלים פה ושמה, לכו ופשטו בידוד. אז היו צריכים לשאול את המודיעין, קצין המודיעין ואת ראש הצבא. אני פעם ראיתי גם הסבר, הרי פרנסה של ציבור, אתה יכול לומר שיש לזה מעין, זה נושק לפיקוח נפש. יכול להיות שמישהו בציבור ימות בגלל שאין לו מה לאכול. על אדם פרטי לא, אבל ציבור, בקיצור, בציבור יש גדרים אחרים. הנושא של כניסה לסיכון, בציבור זה לא תופס. במלחמה יש חיוב להסתכן, גם להסתכן. זה לא כמו בכי. אתם יודעים, הרי יש לנו כלל בתלמוד, לא תמות על דם רעך. אם אדם רואה את חברו, טובע בנהר, או ליסטים באים עליו, הוא חייב לפעול להציל אותו. מה יהיה הדין אם הצלתו של האדם שטובע היא כרוכה בסיכון למציל? נגיד יש גלים גדולים או שהוא בן אדם שמן, אם הוא יתפוס בו אולי הוא לא יכול להציל. האם מותר לו או הוא חייב בכל זאת לקחת סיכון או לא? זה מעניין שבדברים מפורשים אנחנו לא מוצאים. דיברו עצמה בסוף חושן המשפט, הטור והמחבר
לא מביאים מפורשות האם אדם מותר לו להסתכן או לא. יש לזה תשובות, פתחי תשובה מביא שם, עצמם מדבר על זה, עצמם רוצה להגיד שמחלוקת בבלי וירושלמי, לכן הם לא הביאו את זה, ויש תשובה גדולה של הציץ אליעזר, חלק י' דומני. הוא מוכיח מהרמב"ם ומהטור ומעוד וגם ממאירי, שהם כותבים ויכול להוציא לו, כתוב הוא ראה את חברו טוב ויכול, מה פשוט ויכול, הוא לא מסתכן בזה, אבל אם הוא מסתכן, כל זה מדובר בצד האישי הפרטי, חיים אזרחיים רגילים, אבל במלחמה זה לא ככה. אם למשל, יחידה שמסתערת לכיבוש יעד, ואחד החיילים נפצע, ועל ידו הוא צועק חובש, ועל ידו נמצא חובש בשוחה אחרת, אם החובש יצא, הוא מסתכן, כי יש רסיסים שמתעופים באוויר. אז אומר שבמלחמה זה משהו אחר. במלחמה אדם חייב לקחת סיכון. זה גדר של מלחמה. לכן, מה אני מדגיש על זה? נגיד, בדורות הקודמים, שהחיים בארץ היו סיכון. לא היה שום דבר. אז אם אדם יעבר ולא יכול לחיות, אז אונס רחמנא פטרי. ברור. אבל בציבור, אם הגויים מאיימים על ציבור, שאם אתם לא תסגירו לנו שטח, אנחנו נצא למלחמה, ציבור חייב לספוג את האיום, ולא שייך להשתמש כמו עם פיקוח נפש. פה פיקוח נפש דוחה את הדבר הזה. המלחמה דוחה את הדבר הזה. על ארץ ישראל, לכן מה שכל אלה שאמרו, להסגיר את החבל ארץ, כי הגויים איימו, כאילו שאם הם מבטיחים, הם שווים את הנייר שהם חתמים, הם שווים את אשר פיו דבר שווא, זה מה שהם מבטיחים. ואם מיננו ימי שקר, מה שהם חותמים. רוכבי הגמלים שהם חותמים על נייר, הם לא שווים את הנייר שהם חתמו. ואנחנו סומכים על זה. השם ישמרנו מהטיפשות הזה. לכאורה אולי אפשר לחלק בין מלחמה לבין פיגועים. מה זה בין פיגועים? זה מלחמה בזעיר אנפין. וזאת הטעות של הפרקליטות, העוינת הזאת. הם דנים את המחבל בתור פגיע, בתור עבריין. זה לא עבריין. זהו, שהוא רוצה להשמיד את עם ישראל ואת מדינת ישראל. וצריכים, לא נתן פה מה שצריכים לעשות. אבל זה לא עבריין, זה לא עבריינות. זו הטעות. ולכן אנחנו סובלים, בגלל התמימות של הגישה הזאת. אז טוב, לעשות משגיח חמורים, נתן 6 ימים, היו צריכים, היה שעת כושר נפלאה לנקות את הארץ מהמחבלים ותומכיהם. מי שברח לבד ברח, מי שלא צריכים לעזור לו לעבור את גשר חוסיין, גשר אלנבי, גשר אדם, לא לפוצץ את הקשרים, אלא להביא אותם לשם עם הגמלים שלהם. ואחרי זה במסיבת עיתונאים לומר שהוא ברח לבד. במסיבת עם רבותיי, היום אפשר לומר כל דבר. הנוגדנים של אמת ושקר כבר מזמן נגברו עמוק באדמה, לא בחינם אומר הנביא, אמת מארץ תצמח, היא קבורה עמוק. אתם יודעים שבהצגת הבחירות לפני כמה שנים הייתה מפלגה אחת שאותיות ההקש שלה, אותיות א' מ' ת'. הם שייכים לאמת כמו שאני שייך לירח. עושים לזמן אמת. לקחו לך ויתלו לה. הרב, מבחינה תיאורטית, אם אין יכולת לנצח במלחמה? אם אין יכולת, זה משהו אחר. כל מלחמה זה סיכון. אם זה אבוד, אז זה משהו אחר. זה יש לנו ראיה מפורשת במסכת גיטין. רבי יוחנן בן זכאי, בן אחותו היה מפקד המיליציות בירושלים. והוא אמר, כנראה שרבי יוחנן עשה הערכת מצב שהמציאות הנוכחית שהוא יחי, כל המלחמה נגד רומי היא עבודה מראש. הוא יודע, אנחנו לא צריכים להתאבד, אז נשאר עבדים. לכן הוא אמר, תפסיקו את המרד. לעומתו, רבי עקיבא, שהיה כ-60 שנה אחריו, בזמן מרד בר כוכבא, הם ראו שיש סיכוי, הרי הם ידעו שאם הם ימרדו במלכות רומי, רומי ישלחו את הלגיון העשירי ואת הלגיון התשיעי, לא יודע איזה לגיונות. ידעו שזה סיכוי, אבל הם ראו השחיתות שיש שם, שיוכלו לעמוד נגד, רומי הייתה מעצמה רבותיי, יותר מאמריקה היום, היא הייתה המעצמה אז, ומדינת יהודה הייתה מדינונת קטנטונת. הם ראו שיכולים לעמוד, והחזיקו במעט 2.5 שנתיים, אחרי זה עוונות, כמו שהרמב"ם כותב, עוונות. ורמב"ם כותב שדימה הוא וכל חכמי דורו, שצריכים לעשות את זה. היה סיכוי. בזמן רב יוחנן בן זכאי, אם המקמה עבודה מראש, אז זה התאבדות. נכון? אז אין עניין להתאבד. הרב נריה גם כתב
אנשי מצדה שהתאגדו, הוא רוצה לומר שהם עשו לא כמו הדין. אם הבעיה היא לחיות כמו עבד, אבל לחיות או להתאבד, אבל... טוב, הוא טוען, אם המלחמה עבודה מראש, זה לא נכון להתאבד. גורן חלק עליו. אני יודע, כן, אני יודע, כן. הוא אומר שגם על הפרט יש חובה, יש אפשרות לעשות את זה. הרב גורן, כן, הרב נריה התפלמזו. טוב, אני הזכרתי את הרב נריה, כי אני רק אומר שרק בפן הזה, שלפעמים אם עושים הערכת מצב, כל כניסה למלחמה זה סיכון מסוים. בזמן מלחמת השחרור, כשבן גוריון הכריז, ברור שהיה זה וזה סיכון. כולם אמרו לו שלא יעשה את זה. והוא ידע שאם הוא לא עכשיו, אז זה יהיה בכייה לדורות. זה סיכון. כשעם ישראל יצא למלחמה במלחמת ששת הימים, ברור שכל, והרשעים האלה היו כולם מוכנים, לא חושב שלא היו מוכנים. הם התכוננו והכריזו. והשגחת השם הייתה שמוכו שוק על ירך. בכל תולדות המלחמות שלהם לא היה להם הפלה כזאת כמו שפה. הרי בשעות הראשונות של מלחמה, חיל האוויר שלנו, הוא הוציא מכלל שימוש כמעט את חילות האוויר של כל השכנים הרעים. ואחרי זה השריון שלנו יכול להתקדם לכיוון היעד שלהם, מבלי לחשוש כל כך מהתקפות האוויר של המחבלים, כי הם היו צריכים להתגונן בעצמם, לא היה להם שדות המראה, לא היה להם, עם פצצות כאלה שזורקים וזה משבש להם. טוב, זה לא, יצא ספר אחד, הייתי ממליץ מי שיכול לקרוא, של יהודי קוראים לו חגי בן ארצי, מגילת ששת הימים. הוא מראה את גודל השגחת השם, לא רק צד הטכני שהיחידה הזאת לחמה פה ויחידה אחת ושם, איך השגחת השם התלבטה לזה, וזה מה שחשוב לדעת. בכלל, כשלומדים היסטוריה, אם לא לומדים את זה מעיניים פקוחות, לראות איך הקדוש ברוך הוא מציל את עם ישראל, אז חבל לזמן. מלמדים את הילדים, בצרפת היה מקיסר, מלך 20 שנה ועשה שתי מלחמות. זה חשיבות כקליפת השום. רש"י מפרש הפסוק, זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור. מה זה זכור ימות עולם? לפני, בזמן שהם חטאו בזמן אנוש, בזמן המבול, בזמן דון הפלגה, איך שקבוך העניש את הרשעים האלה. אז מי שמתבונן בצורה כזאת על העבר, הוא מפיק מזה משהו להווה, יש בזה חשיבות. אבל סתם סקרנות השבר, אם אין לזה כל השלכה להווה, איך אומר הדור הצעיר? חבל על הזמן. אז חבל על הזמן. הוא לומד היום, אז מה עם זה? להפיק לקחים מההווה, וגם הפסוק אומר הלאה. זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור. בכל דור ודור להתבונן מה ההשגחה האלוקית רוצה מאיתנו בדור הזה. ורוב האנשים לא מסתכלים. מקסימום שואלים את עצמם לאן הערב. אבל מה תפקידי בעולם, מה הייעוד שלי, אף אחד לא שואל. כל אחד שואל מה הזכויות שלו. שמעתם פעם שמישהו יגיד מה חובתי בעולם? אצלנו כל ספרי המוסר, איך הם פותחים? שתתברר לאדם מהי חובתו בעולם. זכויות, הוא חייב למישהו משהו, מה אני צריך לעשות? טוב, אם זה מה שנוגע לעניין של ארץ ישראל. על הפרט, פיקוח נפש דוחה, אבל הציבור זה אחרת. אם הם מאיימים על זה, שאם אתם לא תסגירו, אנחנו נמשיך, אני לא אומר נפתח במלחמה, נמשיך במלחמה, כי כל זמן, למה זה יש בזה רמב"ם, יש לפעמים יותר, יש לפעמים פחות. הם לא יכולים, נחלשו, ההשגחה אלוקית מחלישה את השם. מה שהולך היום מסביב, מי שרואה את גודל השגחת השם, סוריה היום, זה לא סוריה לפני 6 שנים. הקדוש ברוך הוא מקיים את הפסוק שכתוב בישעיהו, וסכסכתי מצרים במצרים. זה התחיל בלוב, במצרים, אחרי זה עיראק, איראן, לא איראן, סוריה, ואצלנו בחור אחד בישיבה, אחרי קריאת התורה הוא עשה מי שברך, שכל הפלגים בסוריה יצליחו. אתם שומעים? לא שצד אחד יצליח, שכולם ימשיכו להצליח. שמה, וגם בעיראק, וגם בתימן, וכל המקומות, שימשיכו, אתה מבין מה שמתכוון? שימשיכו להצליח. זה מה משפט של מים, מי שרואה את גודל השגחת השם. רק אצלנו לא מבינים את גודל השעה, ומחפשים פרטנר להסגיר לו את הארץ. ברור שארץ זה אסור לנו להסגיר. הרמב"ן כותב שלא נעזבנה ביד זולתנו מן האומות או לשממה. כלומר, אפילו אם אתה לא מחזיר את השטח, אבל אתה לא רוצה לבנות, אתה משאיר את זה שממה, מבטלים את מצוות הזה וישבתם בה.
לנו יש מצווה לכבוש וליישב ולפתח, אם זה חקלאות או לך, לא משנה מה. ארץ זה צריך להיות מיושבת. בתלמוד כמה וכמה דברים שחז"ל התירו משום יישוב בארץ ישראל. בתלמוד מוזכר. בתלמוד מפורשות מוזכר על שני דברים שמותרת אמירה לגוי באיסור דאורייתא. חולה שאין בו סכנה, זה מסכת שבת קכ"ט, ומי שלמד מסכת גיטין, יהודי שרוצה לקנות שדה מישהו אפנדי. ובשבת צריכים לכתוב שם שטר נוטריון. אז מותר לומר לגוי, תכתוב שאבו זניימה מוכר את הבית שלו ליענקל'ה. כי שאם לא, אז הוא ילך, הוא כבר יפסיד. להרבה ראשונים, רק בשני הדברים האלה מותרת אמירה לגוי. אבל לדבר מצווה אחרת, לפי הרמב"ם, ריף, רמב"ם, ראש, מחבר, גם רמה. הוא אומר, מזכיר את שיטת בעל היתרו שלצורך דבר מצווה, מותרת אמירה לגוי בשבת אפילו באיסור דאורייתא. אבל הוא אומר, נהגו ככה, אבל לא שלכתחילה ראוי ככה. מרן המחבר סובר שמירה לגוי, אבל ביחס לרכישת ארץ ישראל, אז זה מותר. ראית פעם הסבר יש תמים דעים של הרעב"ד. למה שתי המצוות הללו, חולה שאין בסכנה, למה זה שונה מכל המצוות כולן? אז הוא אומר שאצל חז"ל היה פה קו מנחה. יש לפעמים מצווה שהיא בכל תוקפה שהיא נעשית על ידי ישראל. למשל חולה שיש בו סכנה, אז המצווה היא שזה תיעשה על ידי ישראל גדולים, ככה הוא פוסק הרמב"ם. כדי שאם יגידו נושים או קטנים, אז הם יבואו לזלזל. דווקא אנשים גדולים שיעשו את זה. אז בזמן שהמצווה היא בכל עוצמתה, היא דוחה שבת על ידי ישראל. כשזה יורד דרגה אחת, חולה שאין בו סכנה, אמירה לגוי. ארץ ישראל שמלחמה דוחה שבת, כשזה דרגה אחת פחות, זה לא מלחמה. כל הכנסת חלקת ארץ ישראל לידי עם ישראל, זה נקרא גאולה לקרקע. גאולה תיתנו לארץ, כלומר שזה לא יישאר בידי הגוי לבעם ישראל. אז זה יורד דרגה אחת, מותרת אמירה לגוי. אבל בשאר מצוות, כל חשיבתם, לא, מילה. ברור שיש מצווה, אבל שצריך להכניס את בנו לביתו של אברהם אבינו. ואם זה במקום שאסור בטיטול מדאורייתא, צריכים להביא את ערכת המילה דרך רשות הרבים. אז אסור לומר לגוי לפי הרמב"ם, ותידחה המילה. עם כל חשיבותה, לא שאנחנו מזלזלים חלילה במצוות מילה. אבל שתי המצוות האלה הן חריגות, ויש בזה הסבר למה זה חריג. חוץ מבעל היתרו שיש לו דעה אחרת, הוא סובר שהגמרא נקטת רק דוגמאות ועוד עם כל המצוות. והרמב"ם מזכיר את הדעה. נוהגים, יש כאלה שנוהגים להקל, אבל לכתחילה מי שיכול להחמיר, יכולת אחינו הספרדים, לא, הרמב"ם לא סובר כך. יש, כן? הייתה פה שאלה, לפני 3 שנים, יש כאן בצפון השומרון מפחמות. מצלמות? מפחמות, עושים שם פחמים. עכשיו באו חיילים ועצרו את כל המשאיות של המפחמות במשך השבוע. הבינו את זה הישמעאלים והתחילו להביא את המשאיות בשבת. השאלה אם עכשיו מותר לחייל לעצור את זה מלחמה, הרי יש לנו כלל. יש לנו כלל שעיר שסמוכה לספר, ובאו גויים על עסקי תבן וקש, מי שלמד מסכת עירובין, מ"ה. אז מכיוון שאם לא יצרו את זה עכשיו, יראה את זה שלך. אני חושב שפה, זה מלחמה על ארץ ישראל, מלחמה על זכותו של עם ישראל, ומלחמה, אתם יודעים, דרך אגב, הריב"ש כותב בתשובות, דומני סימן ק"א, האם מלחמה בשבת היא דוחה שבת, או שהיא הותרה בשבת? על פיקוח נפש, מה אנחנו פוסקים? פיקוח נפש, דוחה שבת. אותה מחלוקת קיימת בתלמוד גם ביחס לטומאה בציבור. אם היא דחויה או הותרה, אם זה דחויה, אז צריכים להשתדל עד כמה שאפשר להעמיד ביסורית. בכל אופן, הריב"ש, מה? לגבי מלחמה. וגם מלחמה, אז הריב"ש, אם לא יודעים, יש לכם פשוט הריב"ש, אני לא חושב, אני אגיד בעל פה ואחרי זה ק"א, תסתכלו. הריב"ש אומר שזה הותרה. סמך מה אומר איזה הריב"ש? יש גמרא במסכת שבת י"ט. שם הגמרא מביאה
את שיטת בית שמאי, כתוב עד רידתה, אפילו בשבת. אם נאמר שזה פיקוח נפש רגיל, אז מה צריכים פה לימוד מיוחד הכל פעולה? אז מזה רואים שמלחמה בשבת הותרה. ככה כותב מפורשות הריב"ש. אם יש לכם ריב"ש, אני אראה לכם את זה בפנים. כן. כן. איפה זה? פה. ואין שרים על... ומה דבר מצווה יהיה לכל ישראל לסור היערות של קוטי ובמלחמת כן. אבל לא מלחמת 7 הימים, אבל יש בה היתר אחר מיוחד, שאם התחילו אין מפסיקים, ומכנים את השבת לכל צורכי המצור, ואפילו שלא מפני הסכנה. כמו שבא בקבלה עד רידתה ואפילו בשבת. זה בק"א, הרמב"ם אומר, דרך אגב, מה שאמרנו שבתלמוד מוזכר רק על 2 דברים אמירה לגוי, לעניין ארץ ישראל, ולעניין חולה שאין בו סכנה. הרמב"ם, אז הוא מביא פה גם כן. אבל למה ליישוב בארץ ישראל מותרת אמירה לגוי? שימו לב מה שהוא אומר. על יישוב בארץ ישראל איננה מצווה לשעתה, אלא מצווה המתקיימת לעולם היא, ומצווה בתועלת היא לכל ישראל. זה לא כמו מצוות מילה עם כל חשיבותה, אבל זה מצווה פרטית. פה זה כל גאולת קרקע תועלת לכל ישראל שלא תשתכח, ארץ קדושה ביד מעין. ואין לידי ממנה לשאר מצוות, יש עדיפות. זה הרמב"ם והריב"ש כותב את זה מפורשות פה. ראיתי שהרמב"ם אומר את זה גם בחידושיו במסכת שבת, פרק רבי זה דמילה. הרי בעל היית רוצה ללמוד, כמו שמותרת אמירה לצורך ארץ ישראל, אז יהיה מותרת המילה גם לצורך מילה. אז אומר לו, שמה זה מצווה תועלת לכל ישראל שלא תחרף ארץ קדושה. ארץ ישראל שנמצאת בידי גויים, זה נקרא חורבן. אם זה מידי עם ישראל, זה נקרא בניין, ולא מסתכלים אם יש יישוב או אין יישוב. תדעי, מרן הבית יוסף, בהלכה הזאת שמובאת בשולחן ערוך, שהרואה בתי ישראל ביישובם, אומר ככה, חורבנם אומר ככה. אז הוא אומר, יישובם וחורבנם זה לא אם יש בתים או לא בתים. אם יש שלטון יהודי, אפילו אם זה מקום שמן, נקרא ביישובם. אם יש שם גויים, אפילו אם יבנו שם בתים, זה נקרא חורבנם. ככה אומר הבית יוסף, תסתכלו בסימן תכ"ס, דומני, באור החיים. אם כן, הדין הזה בציבור זה אחרת משביוחד. בציבור לוקחים סיכון, ולכן כל הסגרת ארץ ישראל לידי גויים במסווה, חוץ מזה, מה שהם חושבים שיביא שלום, זה טעות. קודם כל מצד הדין אסור לעשות ככה, אפילו אם נניח שלא היה מצד הדין, האשליה היא שעם הפרעים האלה אפשר לעשות שלום, הם לא יודעים במי עסקינן. מהם התכונות הברבריות של אלה? יש לנו מקורות בחז"ל. ישמעאל לפני שהוא נולד, מה כתוב? והוא יהיה פרא אודום, ידו בכל ויד כל. פרא זה חמור בר. הוא יכול לשבת במקום אחד, הוא קופץ פה, הוא קופץ שם. אצלנו בלשון הקודש, תמיד שם העצם קודם לשם התואר. אתה אומר שולחן לבן. באנגלית איך אומרים? הפוך. אצלם שם התואר קודם. טוב, לא היה לכם זמן גם לחשוב למה אצלנו ככה ואצלם אחרת. אצלנו היהודים, לנו תמיד אכפת עיצומו של דבר. איך הוא פוטוגני, איך הוא נראה, זה בעיה משנית. לכן אצלנו שם העצם קודם לשם התואר. אצל הגוי, אין איזה דבר.
להם אכפת אם זה פוטוגני. נשיא באמריקה, איך בוחרים? האם מי שמתאים יותר להנהיג את המדינה, או שהם יודעים להצטלם יפה, לחייך עם הצלמים, לא תעשה לך צלם. לכן אצלם שם התואר קודם לשם העצם. אז בתורה היה צריך להיות כתוב, הוא יהיה אודום פרא. למה כתוב הוא יהיה פרא אודום? אלא זה מה שמשמע. העצם שלו זה פרא ויש לו רק תבנית אדם. זה הפשט. זה דבר אחד. ודוד המלך, שהוא אומר על התכונות של ברברים האלה, מה הוא אומר? אוי לי כי גרתי משך, שכנתי עולי כי דעת. אני שלום, וכי ידבר, הם על המלחמה. אצלנו אנשי השמאל, אני מאמין שהם רוצים שלום, אבל הם לא יודעים ממי יסכימה. הם שונאי שלום, הם לא רוצים שלום. אתה רוצה, אבל הוא לא רוצה שלום, אז מה אתה מדבר איתו? וכי ידבר, הם על המלחמה. אצלם השלום הוא לא מובן של מה שאנחנו קוראים שלום. אצלם גם הם מסכימים, זה מין הונדה כזאת. זה מין אתנחתא כדי להתכונן לסיבוב הבא. אותך אי אפשר לסבן, אז אתה מבין שזה ככה. אחרי זה יש באיגרת תימן. בזמנו היו רדיפות על יהודי תימן. אתם למדתם היסטוריה, רבותיי. האם יש מדינה בעולם שאיפה שהיהודים, אני לא מדבר על הונולולו, איפה שהיהודים, בארצות האסלאם, שבדור